אני אומרת, בוא ניתן סטלבט קטן על בנזיני. טוב לי בנזיני. בנזיני. יאללה. אני בסי, אני במונית. אני במונית, אני במונית. אני מרגישה במונית. מרגישה במונית, שירה? כן, מרגישה, אני חייב להרגיש בסי. אני בסי. בן! בן! בן, אתה שומע? זו שירה לוי ושירלי, מה קורה? מה נשמע, שירוש? טוב, אנחנו פה השני השירות, תקשיב. אנחנו במונית הכסף. תקשיב, זה מטורף, אנחנו בשאלת ההכפלה ונשארו לנו שאלה אחרונה לשאול. די, לא רוצה, לא רוצה. והשיר, לא, בן, זה עליך, זה השאלה עליך. אמרתי, הוא כמעט לא נתן לי להתקשר, אבל אני אמרתי לו, אני חייבת. זה או שאנחנו מכפילות את הסכום או שאנחנו מכפילות הביתה. אתה מוכן? כמה פעמים אומרים בשיר שלכם את המילה זילי מילי מייני? שקט, שקט. אני חושב שמי אמור, מיני מייני. אוקיי, זה אחד. יש לנו 10 שניות. בן, מהר, בן, מהר. שתי לו לשיר. עוד שעוד אחד? כן, כן. תשע. חמש, חמש. חמש פעמים? עידו, זה חמש? עידו? מה? אני לא מאמינה! לא נכון! תקתי לו. היום חולתי יולד! עד היום! יואו, בן. מה, זה חזק? אתה לא מאמין, הורידו אותנו מהמונית. זה היה על הכסף? זה השאלת הכסף? זה השאלה האחרונה, ההכפלה. ההכפלה. אתה לא מבין, כמעט הכפלנו את הסכום, כמעט הרווחנו 50,000 עכשיו. וואי. למה אתם מתקשרות אליי? למה אתם מתקשרות אליי? כי זה השירים שלך! אז יש לי קשרים בחיים האלה. אם שיקרתם לי, אני אוהב אתכם. אתם לא משקרות לי. לא. אני אראה את הפרק, תיזהרו. ברור. חיים שלנו אתה. אני בשוק, שירה. בוא, אני אסוף אתכם, איפה אתם? איפה אתה? אני בעוד שיר. אנחנו רוצות לעלות לחברה שגרה פה, אתה רוצה לבוא? אני בדרך, איזה... ביי, יאללה, בוא, בוא, בוא. בוא. בוא, נשבור את הפלאפון. ביי. מה הוא יעשה פה? פתוח! פתוח! יאה! אה! איפה? בתור אחד שבדרך כלל מביים, כאילו מביים דברים. אנחנו יודעות שאתה מביים דברים. לא, אני אומר. נשבע, אני רואה את 50,000, תראי, כל הנסיעה לפה, אני אומר לו, אני חייב, אני צריך להביא להם כסף? אני אומר לעצמי, להביא להם כסף שאני בא? איזה, זה אופי, אני הולך, ביי, תודה. לא, בן! טוב, הצלחנו לעבוד עליך? בדוק שכן. את הפרצוף שלו. בדוק שכן. יואו, איזה כיף זה לעבוד על בן, תמיד רציתי לעבוד על בן. אתה יודע איך היית נשמע? את קראתי בי אמור, דיני מיני מיני מור, כשישה את בו, איזה אוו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 
עכשיו שאני חושב על זה בדיעבד, אתם קצת... היה איפה לתפוס אתכם. ברור, היה מלא. מי מכפיל 25? תביאי שתי 25 ולכבה איתם. ברור, היה מלא איפה לתפוס אותנו. זרמנו. מי מכפיל? דיימין. גם הסאונדים וזה, ובן ברוטו צועק. אה, מאיפה הסאונדים? מאיפה הסאונדים? ושמנו סאונד של מכוניות, כדי שישמע זה מה זה, זה ה... כאילו, מתבאסתי, אם הייתי אומר תשע. אז היינו עדיין לעשות לך. עדיין לא... כן, ברור. יאללה, סיימתי פה. אין... ואני... יואו, תשמיעי את ההקלטה שלי. אני אומר, זה רשלנות של ההפקה. תשמעו את השיר מיי נימור, כנסו למילים שלו ותראו חמש פעמים כמו שאמרתי. פשוט רמאות, באמת לא יפה. את קוראת לי מי אמור.